במקום הזה, עד לפני 2,000 שנה, התאספו כל תושבי גמלה לקרות המגילה. מה שאמר רבי יהודה, שבתי כנסיות, אף על פי שחרבו בקדושתם הם עומדים, זאת אומרת שהשכינה נמצאת פה, אם אנחנו עושים את זה לכבוד אנשי גמלה, גם אנשי גמלה נמצאים. לכבודם, זכרם, ולתודה להם על זה שהם חמו כאן על חירות הארץ, לכבודם אנחנו קוראים את המגילה. ויהי מיחד ורוד, הוא אחת ורוד, המלך מאוד הוא בקושב, ועשרים ומאה מדינה, בימים ההם כשבת המלך, אחת ורוד, אל תתאי מרקותו, אשר תתאי דירה, בשנת הלכת ורוד, את המעלה.